אבא שלנו, על מה אתה חולם? מה מדגדג לך בלב? תראה לאן הגעת וכמה אתה נותן דוגמה לכולנו וגם לאחר. אבא משוגע שמוכן לפעולה, קופץ לכל אומחה קטנה, הראש הוא גדול והלב הוא רחב, בכל מיטות הבית להירדם חייב. זמן לא עוצר, הוא עף, אז מה אתה כוכב? מעניק ביטחון לכולם מסביבך. זה הזמן שלך לזרוח, לגעת, ליהנות מהעולם. 50 זה 40, 40 החדש. אבא שלי, לחג בדרך שלך. אנחנו כאן תמיד לחבק, לפרגן לך. עד סוף העולם הזה אני איתך. אבא שלי, מלך עם במפר ענק. אבא שלנו מדורג הוא 20, שותף ומנהל את הכרישים, בעיר בפעילה ומזכירות לו בבנייה. אנחנו הנדל"ן הכי הכי יקר, סמכות העליונה זו לא סתם אמירה, להתעסק איתך לחשוב פעם שנייה. מלון רימונים, הגרר והמחשב, כולם קיבלו בראש ואני בצד יושב. זמן לא עוצר, הוא עף, אז מה אתה כוכב? מעניק ביטחון לכולם מסביבך. כי זה הזמן שלך לזרוח, לגעת, ליהנות מהעולם. 50 זה 40, 40 החדש. אבא שלי, לך רק בדרך שלך. אנחנו כאן תמיד לחבק, לפרגן לך. עד סוף העולם הזה אני איתך. אבא שלי, מלך עם במפר ענק. שלך לברוח, לגעת, ליהנות מהעולם. 50 זה 40, 40 החדש. אבא שלי, לך רק בדרך שלך. אנחנו כאן תמיד לחבק, לפרגן לך. עד סוף העולם הזה אני איתך. אבא שלי, מלך עם במפר ענק. נה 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 אני איתך. אבא שלי. אחי, אני לא איתו באותה משפטה. שטרונגול. יאללה, תן בראש. תוסף על הכל וסתכל על המצלמה. מצלמה. מה להגיד? סתם להגיד משהו? כן? מעולה.
קאט. צלם, כן. עד סוף העולם